קורה דברים, אנחנו הולכים לשחק באמונג אס. אז המשחק שהרבה אנשים משחקים בו, הוא הפך לוויראלי, סליחה, גנבו את הצבע. כן, השנית לי דמות, אם זה יפה זה, זה לא יפה לכם שאין צבע, כמו לבן, כי זה הצבע שלי באמת. כן, אבל סליחה, הוא עליו את הצבע, אז נסתער על זה. טוב, יאללה, בוא נלך, נעשה דברים שקף, נעשה את המשימות. מה זה? אומייגאד, למה תמיד מראים פה דברים מוזרים? כן, ורצחו אותי ותמיד נסים על ההתחלה, זה באמת מעצבן שזה קורה לו, שבאמת חבל מאוד שזה קורה לו, כי לי זה תמיד קורה, למי שזה קורה לו, באמת אני לא יודע איך זה קורה, פשוט רוצחים אותך ומנסח. תנו לי את הצבע, לא משנה. עוד פעם אנחנו רואים פוסט, כמו תמיד אנחנו רוצים לקרוא את אותו משימות. יאללה, בוא נלך לעשות את המשימות. כל אחד, בגלל זה הארץ שלנו, כן, זה בגלל הארץ שלנו. זה מוזר, זה בגלל אנחנו, קודם כל אנחנו אנשים, באמת אנחנו אנשים, הדבר הזה. אנחנו הולכים אותו וכאילו משחקים במשחק. זה מוזר, אופה, כן, לחזור על הפאזל וגם יש שם אם שקודע, זה גופה. ביי סבא. כן, סליחה, סבא שלי היה פה, הייתי צריכה להגיד לו ביי, ונמשיך בזה. טוב, כמו תמיד אנחנו מחכים עד לפחות שאנשים יתעדכו שזה הלבן, ובא לנתק אותו כשאני רוצה את הצבע שלי. זה לא כיף שאין את הצבע, ויש הרבה אנשים שמקבלים את הצבע שלהם בכיף שזה רק הוא ולכל השאר. טוב, אני הולכת לזה. אוי, מישהו מקריא את המשימה הזאת? מה? אז תכירו, אתם אמורים למשוך את הדברים האלו. אוי שיט, ראיתם מה קרה? מה? בואו נעשה את זה. אוי, כן, אתם רואים זה מעצבן. אוי שיט, מה? הוא תמיד והוא תמיד. או שסתם יחלפו את הלבן, לא יודע. כן, אבל הכי גרוע זה רק הוא והיא, הפוסטרים. טוב, אני רוצה פעם להיות מהחבורה שלהם, שתיהם והיא. אוקיי, זה מוזר. בואו נמשיך עוד משחק, אני מקווה שעוד משחק, אני לא אהיה עם פוסט-טקסט, כי זה ככה החיים, אני לא עם פוסט-טקסט תמיד. אם אתם רוצים לראות את הדמות שלי מהעבר עד ההתחלה, אני לא עושה את זה, זה סתם מעצבן, ורק בגלל לבלבל את המוח וזה עושה שכל לא טוב. בואו נמשיך את המשימות שלנו כרגיל, אבל בלי שמישהו זה, כי זה לא באמת הוא תמיד אין פוסט. זה לא נורמלי, כי אי אפשר לנסח אותי ותמיד ננסח. אין משהו שלא ננסח פה. נכון? אין משהו שלא נפסיד בו. טוב, משחק אחד תמיד, וזה. כמה משחקים עשינו, אני לא יודע. אני רק חושב שאין לי מזל. אם יש מזל פה, זה לא שחוק. 3 פעמים עשו פעמים פוסטר. כן, 3 פעמים עשו פעמים פוסטר, כמו שלא ראה את זה. אז שיודע שהוא 3 פעמים אני פוסטר, זה אלוהים הכי גרוע בעולם. הכי גרוע בארץ, ביקום, בקריסת הפאזל. טוב, היה משעמם להיום, אז ביי.